יהודה, יכול לספר לנו קצת על המקרה שבו עזרת למשפחה של החייל הנעדר מקרב החרמון? בסדר, כן. מתי הייתם באיטליה? תזכיר לי. אז אנחנו היינו באיטליה כשהייתה מלחמת כיפור, ואחרי מלחמת כיפור הסורים לא פרסמו את השמות של החיילים שלנו ששבויים ועוד חיים שנמצאים בידיהם. ואז הייתה תנועה של הורים שידעו שהילדים שלהם היו בצבא בסוריה, בחרמון, זאת אומרת, תקפו. רצו לדעת מה עם הילדים שלהם. ורצו לדעת מה קורה עם הילדים, אם הם חיים, אם הם לא חיים, וזה. היו כל מיני תמונות בעיתונות הישראלית של חיילים משם, שפרסמו בעיתונים סוריים, ופרסמו את אותן התמונות בעיתונים. חלק מסתבר שאיזה 6 או משהו כזה משפחות טענו על תמונה מסוימת שהיו כמה חיילים, אבל אחד שראו טוב. אוקיי, אני רוצה טיפה לעשות סדר. זאת אומרת, אחת המשפחות הגיעה אליך לאיטליה. נכון. והתבקשת מה על ידי השגרירות לעשות? התבקשתי על ידי השגרירות לפגוש נציגים ממפלגה הסוציאליסטית והקומוניסטית האיטלקים שבסנאט האיטלקי, על מנת שילחצו על ממשלת איטליה, שיבקשו מממשלת איטליה ללחוץ על ממשלת סוריה שיפרסמו על פי אמנת ז'נבה את השמות של השבויים הישראלים. הקומוניסטים עזרו לך? הקומוניסטים היו גסים ולמעשה כמעט לא עזרו, למעשה לא עזרו בכלל, ההפך התקיפו אותנו שאנחנו עשינו כל מיני... ומה עם הסוציאליסטים? הסוציאליסטים היה מצוינים, ואותו בחור איש שקיבל אותנו בשם פירלי, היה אחר כך, מסתבר יותר מאוחר, נבחר להיות נשיא הרפובליקה האיטלקית, אבל הוא היה חבר בסנאט או במשהו